בעזרת השם, נמשיך עם הסיפור בסיפורי מעשיות, מעשה משבעת הקבצנים. וכמו שהזכרנו, עכשיו אנחנו נמצאים בחתונה, ובכל יום בשבוע של השבע ברכות, שזה השמחה של החתן והכלה, מגיע קבצן אחד ומספר את הסיפור שלו. עכשיו אנחנו נמצאים בסיפור של הקבצן החמישי. זה היום החמישי, ומקובל בברסלב שהסיפורים של הקבצנים זה התורה הגבוהה ביותר שיש לנו מרבנו. יותר גבוה מליקוטי מוהר"ן, מכל הסיפורים והשיחות, זה הסיפורים שהקבצנים מספרים. כפי שהזכרנו בעבר, שהסיפורים הם משלים. זה משלים, זה רמזים לעניינים מאוד מאוד עמוקים, וכמה שאנחנו לומדים את זה, אז צריך תמיד לזכור זה כטיפה מן הים. אבל הטיפה הזאת, זה בשבילנו זה ים שלם. אז הסיפורים האלה, יש בזה תורות מאוד עמוקות. תורות מאוד עמוקות. ואנחנו נמצאים עכשיו בסיפור של הקבצן החמישי, שהוא נקרא הקבצן בעל החטוטרת. הכוונה בעל החטוטרת זה הגיבן, ושבוע שעבר כבר התחלנו את הסיפור. והקבצן אומר, הוא מספר להם, אתם חושבים שאני בעל חטוטרת. ובאמת אין אני בעל חטוטרת כלל, אלא שהכתפיים שלי הן גדולות מאוד, והן בבחינת מועט המחזיק את המרובה. הוא אמר, כי יש הרבה צדיקים, הרבה תלמידי חכמים גדולים שיש להם מועט המחזיק את המרובה, אבל המועט המחזיק את המרובה שלי עולה על כולם. ועכשיו הוא מספר להם סיפור שמתוך הסיפור הזה נבין עד כמה המועט המחזיק את המרובה שלו גדול משל כולם. זה עוד לפני הסיפור שלו. שבוע שבוע דיברנו קצת, מה הכוונה מועט המחזיק את המרובה? כי הכל זה רמזים, רמזים ומשלים לעניינים אחרים, לדברים מאוד עמוקים. אז מה הכוונה מועט המחזיק את המרובה? הזכרנו שרבנו מתכוון שיש צדיקים גדולים שזכו מאוד מאוד לתקן את המידות שלהם, לתקן את התאוות המיותרות של העולם הזה, וככל שאדם זוכה יותר לתקן את המידות ואת התאוות, הוא זוכה יותר להתקלל, וזה נקרא, באור ובעולם של התורה. ואז, ככל שהאדם יותר זוכה לתיקון שלו, בפעולות שמצד העולם הזה נראות פעולות מועטות, פעולות קטנות, למעשה כל העולמות, הוא יכול לשנות ולתקן את כל העולמות. דוגמה לדבר, כמו שרבי שמעון בר יוחאי, כשהוא זכה לחבר את הזוהר הקדוש, אז הוא אמר, בחיבור הזה, באי חיבור, האיפקון מגלותה, כל הנשמות, עד ביאת משיח צדקנו, יקבלו אור מכוח הזוהר הקדוש. זה דוגמה למועט המחזיק את המרובה, שבחיבור אחד, בספר אחד, למעשה כל העולמות משתנים, כל הנשמות מקבלים הערה, הרהורי תשובה, הכל מכוח הצדיק. אז למה זה מועט המחזיק את המרובה? רבי שמעון בר יוחאי חי בעולמנו 70 שנה, 75 שנה, אבל הוא משפיע על כל הבריאה כולה עד ביאת משיח צדקנו. לכן זה נקרא אדם שהוא בבחינת עצמו, בחיים שלו פה בעולם הזה היה מועט, איזה השפעה יש לו. דוגמה נוספת לזה, דוד המלך. דוד המלך כל ימי חייו זה היה עבודת השם גדולה כל רגע בחייו. מה הוא פעל בזה? ודאי שהוא פעל בזה אין סוף דברים שאנחנו לא יודעים. מה אנחנו כן יודעים? הוא חיבר ספר של שירים. הספר של השירים שלו, לא, אין כזה ספר שירים בעולם. בערך קרוב ל-3,000 שנה, לפני 3,000 שנה חי דוד המלך. ואין יהודי מאז ועד היום שלא מתחבר עם התהילים. זה פלא גדול שאדם שחי לפני 2,800 שנה, כתב ספר על מה שעובר עליו, והכניס את זה בתוך השירים, בתוך המזמורי תהילים. כל יהודי, בכל מיני מצבים, בכל הגלויות, וכל הזמנים, כל יהודי מוצא איזשהו חיבור עם התהילים. זה גם כן מועט המחזיק את המרובה, שבתהילים מוצאים שמחה, חיות, התעוררות, תשובה, לפעמים נחמה, בתוך התהילים, כל נשמות ישראל, מדוד המלך עד היום, וגם עד זמן הגאולה וגם אחר כך. גם איך העבודה של הצדיק זה מועט המחזיק את המרובה. זה המושג, זה מה שרבנו אומר, זה המושג מועט המחזיק את המרובה, וכל זה, רבי נתן מסביר בליקוטי הלכות, כל זה נקרא יסוד האמת. בהמשך הסיפור, רבנו מרחיב את זה.
יסוד האמת זה כשאדם הולך בנקודת אמת. מה זה נקודת אמת? הוא מחפש איך זוכים באמת להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. צריך לדעת שאדם הולך בדרך הזאת, מחפש את זה, כל פעולה שהוא עושה, כל פעולה שהוא עושה בעולם הזה, אנחנו לא יודעים עד כמה ההשפעה שלו הולכת לעולמות ולדורות ולכמה נשמות. מקבלים מזה. בעולם הזה לא רואים את זה. זה נקרא הכיסוי, ההסתרה של העולם הזה, שלא רואים מה פעולה קטנה, לכאורה פעולה קטנה פה יכולה לפעול, והכל למה? בגלל האמת. בגלל שאדם הולך בדרך האמת. לעתיד לבוא, רק יראו לנו את זה. אז השבוע מישהו יראה לי סרטון, אמרתי שהסרטון הזה אולי מלמד אותנו משהו, מה יהיה לעתיד לבוא, כזה מין איזה התנוצצות. סיפור מאוד מעניין, הסרטון הוא פחות משתי דקות, הסרטון היה, שמנו לב, זה דקה ו-40. הוא הוריד לי את זה מאחד האתרים, אני לא יודע בדיוק מאיפה. סיפור מספר על יהודי בריטי, בן 80 היום בערך, הוא בזמן השואה היה נהג אוטובוס באירופה. בגלל שהוא נהג באוטובוס בזמן השואה, הוא הציל 640 ילדים יהודים, הציל אותם מהנאצים והצליח להעביר אותם לאנגליה. 640 ילדים. ליתר דיוק 639 ילדים. איפה שהוא ראה ילדים, ניסה להעביר אותם. עשו מבצע מאוד מיוחד. הפגיש אותו עם אישה שהיא הייתה אחת הילדות שהוא הבריח אותה, שהוא הציל אותה, שהציל אותה. ועשו את המפגש וצילמו את המפגש הזה, ועשו את זה באולם עם ציבור גדול של אנשים, את המפגש הזה. וכמובן, הוא לא ידע. כשהוא הגיע לשם, רואים יהודי מבוגר, אז אמרו לו, אתה מכיר את הבחורה, את האישה הזאת? הוא אמר, לא, מאיפה אני מכיר את האישה הזאת? מי זאת? אז היא באה ואמרה לו, אמרה לו, אני הילדה, זאת וזאת שאתה הצלת אותי באוטובוס שלך. ואז הוא כמובן מאוד התרגש. ואז זה שירגן את הערב, אמר, יש פה ציבור גדול. יש פה עוד מישהו בציבור, אולי הוא מהילדים האלה שהיהודי הזה הציל? ואז כל הציבור קם על הרגליים, אספו את כל ה-639 ילדים, והביאו אותם ביחד לאולם אחד, את כל ה-639 ילדים, אמרו לו, ליהודי הזה, תראה, אתה רואה את כל האנשים האלה, זה העבודה שלך. זה מה שאתה עשית. כמובן שזו הייתה התרגשות גדולה, זה היה בסך הכל, זה סרטון מאוד קצר. כשראיתי את זה, זה מאוד מרגש לראות את זה, אז אמרתי לאותו אחד שהראה לי, אמרתי לו, תראה, ככה זה גם יהיה לעתיד לבוא. יראו לבן אדם, אתה רואה, אתה התבודדת, אתה נסעת לרבי נחמן, חזרת בתשובה, התחזקת בתפילות, יום אחד יעשו לך איזה ערב גדול, יהיו שם הרבה אנשים, אתה לא תבין בכלל מה רוצים. פתאום יגידו, אתה רואה, זה כל הנשמות שאתה הצלת. התפילות שלך, התשובה שלך, התורה שלך, ההתבודדויות שלך, תראה מה הם פעלו. אבל זה היה הסרטון מצד עצמו, אז ודאי שזה מאוד מרגש, אבל זה עדיין בזעיר אנפין. זה במידה מאוד מאוד קטנה מה שעתידים להראות לבן אדם שהולך בדרך האמת. זה נקרא מועט המחזיק את המרובה. לכן כתוב, רבנו ארי כותב, שיעקב אבינו היה 20 שנה אצל לבן. אחרי 20 שנה, כתוב, ויאמר לו המלאך, ליעקב אבינו, אינני רואה כל אשר עשה לך לבן. את הצון, עקודים, נקודים, ברודים. יש פירוש של פי פשוטו, שהמלאך התגלה ליעקב אבינו ואמר, הקדוש ברוך הוא רואה את הצער שלך, מה שלבן עושה לך, עם הצון, עם כל ה-20 שנה פה. זה פירוש של פי פשוטו. אבל התורה, זה ידוע, זה 70 פנים לתורה. יש פשט רמז דרש סוד. מסביר רבנו ארי הקדוש, שכשהמלאך התגלה אליו, אז הוא אמר לו, יש לי מסר אליך מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא עכשיו הקדוש ברוך הוא מגלה לך מה פעלת ב-20 שנה האלה. לבן זה נקרא בקבלה סוד הלובן העליון. תיקנת את כל העולמות, מהשורש העליון ביותר ועד העולם שלנו, את כל העולמות תיקנת. אומר רבנו ארי הקדוש, ויעקב אבינו לא שיער בדעתו שהוא פעל כאלה דברים. אז הייתה הפתעה גדולה מאוד בשבילו שהוא פעל כאלה פעולות. הוא אמר, מה אני אעשה? 20 שנה אני פה מתמודד עם הקליפה הזאת, לבן משגע אותי כל יום מרמה אותי בתרמיות אחרות, כתוב, רימית אותי 10 מונים, 10 מונים זה הכוונה 10 כפול 10, 100 פעמים, כל יום היה מרמה אותו 100 פעמים, לבן. יש סיפור ידוע מרבנו הארי הקדוש,
שפעם, כשהוא היה, הגיע לצפת, היה שם צדיק מאוד גדול, האלשיך הקדוש, רבי משה האלשיך, הקדוש היה גר בצפת, וכל ליל שבת, האלשיך היה דורש, היה דורש מפרשת השבוע. אז רבנו ארי אמר שהדרשות של האלשיך הן דרשות אמת, והוא היה הולך לשמוע את ה... רבנו ארי שראה את כל העולמות, היה הולך לשמוע דרשות, היה הולך לשמוע דרשות של האלשיך הקדוש. יום אחד, אז היה בפרשה של יעקב אבינו, והוא סיפר, האלשיך סיפר את כל התרמיות, איך לבן הרימה את יעקב אבינו. וראו את הרבנו ארי הקדוש יושב ומקשיב להלשיך וצוחק, ומתגלגל מצחוק. הוא, שאלו אותו אחר כך, כבוד רבנו ארי, למה צחקת ששמעת את הדרשה הזאת? הוא אומר, אני אגיד לכם למה. הוא אומר, כשהאלשיך תיאר את הרמאויות של לבן, הנשמה של לבן הגיעה לשם, וכל פעם שהוא אמר עוד רמאות, הוא שמח לבן. הוא אומר, כן, כן, זה ככה ריביתי את יעקב אבינו. אז הוא אומר, הייתי את לבן, צחקתי מזה. איך הוא שמח, איך הוא רימה את יעקב אבינו. אז זה הצדיקים, הצדיקים הם בחינת מועט המחזיק את המרובה, והעיקר, הנקודה היא, שאדם זוכה ללכת בדרך שבעולם הזה, שכל העולם הזה זה הסתרה. בהמשך קצת נראה את זה יותר. כל העולם הזה זה הסתרת פנים גדולה. מה הכוונה הסתרה? מפתים את האדם כל שנייה, כל שנייה יש פיתוי אחר. פעם קופץ לו איזה בירה שעוד לא הייתה כזאת בירה בעולם, ואדם אומר, אה, זה בירה כזאת היא ממש מיוחדת, הבירה הזאת. אחר כך איזה מכונית יפה, וכל פעם מציעים לו איזה מוצר אחר. אבל על כל מוצר שמציעים לו, ולא משנה מה זה, מסרוך נעליים, ועד בירה ועד מכונית, על כל אחד יש גם איזה תמונה של איזה בחורה, שאל תשכח גם את התאווה הידועה, כי לכן זה נקרא התאווה הכללית. היא כלולה בכל המוצרים, בכל מוצר. היום מוכרים שרוכי נעליים, שמים תמונה של בחורה על זה. אי אפשר למכור שרוכים בלי זה. זה לכן רבנו קורא לזה התאווה הכללית, כי היא כוללת את כל המוצרים, התאווה הזאת. כל זה, זה אין סוף הסתרות. אין סוף הסתרות, שזה, ההסתרות הן באמת עצומות, עצומות ונוראיות. שיהודי בעולם הזה, בתוך כל הפיתויים האלה, שכל שנייה מקיפים אותו 360 מעלות מכל הצדדים, עם כל זה מתחזק לחפש איך מתקרבים לקדוש ברוך הוא, רוצה ושואל ומתפלל על זה ומשתדל בזה, אז צריך לדעת, אין שיעור ואין ערך למעלת הדבר. זה כתוב הרבה בספרים הקדושים, יש לקדוש ברוך הוא גדודים גדודים, אין ספור מלאכים, שמשפחים אותו, ואם היינו רואים מלאך, היינו נשרפים מהקדושה של המלאך. ועם כל זה, כתוב הרבה מאוד בספרים הקדושים, מעלת היהודי, שבעולם הזה, דווקא בגלל ההסתרה, הפיתויים העצומים שכל שנייה מפתים אותו, עם כל זה, מפה הוא מתחזק, מתחזק לחפש את הקדוש ברוך הוא, זה נקרא מועט המחזיק את המרובה. לכן רבנו אמר, את הלשון הזאת, מעט זה גם כן טוב. כי באמת, אנחנו לא יודעים, לא משרים בדעתנו מה התעוררות קטנה של אדם בעולם הזה פועלת בכל העולמות. הבעל שם טוב ידוע, יש ממרה ידועה בבעל שם טוב, שהבעל שם טוב אמר שיהודי שעובד בשוק של מז'יבוז, אז הוא היה גר במז'יבוז, אז היהודי בשוק של מז'יבוז, פתאום הוא מוכר כל היום עגבניות, מלפפונים, חצילים, זה ירקן שם, זה לא כמו היום, יש היום חנויות ירקות זה חצי זה, זה חצי קניון היום, החנויות ירקות. איזה פאר, איזה אדר. אבל פעם זה היה עגלה, כל היום היה עומד במז'יבוז, היה צועק, עגבניות ברובל. המלפפונים הורדנו לחצי רובל. ככה, פתאום הוא מסתכל, הוא רואה שלא היה שונים עוד, פתאום הוא רואה שהשמש הולכת לשקוע. אז הוא אומר, רגע, אני חייב להתפלל מנחה. אז בין העגלות של השוק, הוא רץ ומתפלל למנחה. אז כמה כבר הוא יכול לכוון? אמר הבעל שם טוב, ואומר, ומהתפילת מנחה הזאת, מלאכים ושרפים מזדעזים מהתפילת מנחה הזאת. למה? כי מלאכים לא מוכרים בשוק של מז'יבוז, ירקות, לא מוכרים מלפפונים, עגבניות בשוק של מז'יבוז. הם כל היום באור אינסופי, בעולם הבריאה, רואים כיסא הכבוד, הם כל הזמן נמצאים ברוחניות של אלוקות. אבל דווקא המעלה הזאת של יהודי, בשוק של מז'יבוז, בתוך כל הטרדות של העולם הזה, הפיתויים, ההסתרות שיש פה, עם כל זה הוא מזדרז, רץ להתפלל מנחה, לעשות התבודדות. כל זה, רבנו אומר, זה מועט המחזיק את המרובה.
אנחנו לא מתארים לעצמנו כמה עולמות, כמה נשמות, כמה חסדים מושפעים לעולם מכל התחזקות והתעוררות. אז אצל צדיקים גדולים, זה העבודה שלהם, זה כל שנייה ושנייה, כל דקה ודקה, לראות איך זוכים לקדש שם שמיים. הצדיקים, פעם דיברתי, אחד הצדיקים, זה פתח לי את הלב, זה משהו מיוחד, היה איזה עת רצון. אז הוא אמר לי, מה העבודה שלו? זה יהודי מאוד גדול, אחד הצדיקים בירושלים. הוא אמר לי, העבודה שלו זה לראות איך הוא יכול כל שנייה ושנייה להיות עולה שנשרף על המקדש, על המזבח. הוא רוצה שכל שנייה להרגיש איך הוא מוסר את הנפש לכבוד השם. אז אנחנו לא כאלה צדיקים, אבל שיש לנו אפילו פעם אחת ביום התעוררות כזאת, להתקרב לקדוש ברוך הוא, זה מה שרבנו לימד אותנו, את הכלל הזה, זה מועט המחזיק את המרובה. אי אפשר לשער כמה עולמות מתהפכים מכל התעוררות של יהודי. אז עכשיו מספר להם הקפצן החמישי, שנקרא הקפצן בעל החטוטרת, אומר להם, ואני אספר לכם סיפור, ומתוך הסיפור הזה אתם תבינו מדוע המועט המחזיק את המרובה שלי גדול יותר מכל המועט המחזיק את המרובה. והוא מתחיל לספר להם סיפור. הוא אומר, כי פעם אחת הייתה כת שהיו חוקרים, באשר שכל חיה יש לה צל מיוחד שהיא רוצה להיות בו, ולכל עוף יש ענף שהוא היה רוצה לשכון שם, ולכל נברא יש איזה פינה שהוא היה רוצה להיות שם, על כן חקרו האם נמצא במציאות אילן כזה, עץ כזה, שבצילו ישכנו כל החיות, וכל העופות ישכנו על הענפים שלו, וכל הנבראים ימצאו שם את מקומם באילן הזה, אם למעלה, אם למטה, אבל כולם יהיו כלולים באילן הזה. וחקרו את השאלה הזאת, והגיעו למסקנה שיש אילן כזה, ונמצא אילן כזה, שכל העופות, כל החיות וכל הנבראים ימצאו את מקומם באילן הזה. ואמרו, אם הבינו שיש כזה אילן, כזה עץ, אז אמרו, בוא נלך לשם, כי בוודאי אין לשער את גודל התענוג והעונג המופלא שיש אצל אותו אילן, כי שם כל העופות וכל החיות ושוכנים ביחד, וכולם משחקים שם זה עם זה, ואין שם שום מחלוקת ושום מריבה, ובוודאי הוא תענוג מופלא מאוד להיות אצל אילן כזה. על כן צריך לדעת איכן, מהי הדרך, איך מגיעים לכזה אילן, באיזה דרך נלך. והיו כאלה בקבוצה הזאת שאמרו שצריכים ללכת לצד מזרח, היו כאלה שאמרו למערב, צפון, דרום, כל אחד, היה הרבה קבוצות בתוך הקבוצה הגדולה, כיתות כיתות, שכל אחד אמר לכיוון אחר, ואז הם לא ידעו באיזה דרך ללכת, כי לא ידעו איך מגיעים לאילן הזה. עד שבא אליהם חכם אחד ואמר להם, למה אתם חוקרים באיזה צד ללכת אל האילן? תחקרו, תבדקו, תחילה, מי ומי האנשים שיכולים לבוא אל אותו אילן. לפני שאתם בודקים, מחפשים את הדרך אל האילן, תבררו מי האנשים שיכולים להגיע אל האילן הזה. אמרו לו, מי יכול להגיע לאילן הזה? אז הוא אמר להם כך, אז הוא גילה להם סוד של האילן. הוא אמר להם ככה, אי אפשר לבוא לאילן הזה, אלא מי שיש לו את המידות של האילן. מי שיש לו את המידות של האילן יכול להגיע לאילן הזה. כי האילן הזה יש לו ג' שורשים. שורש אחד אמונה, שורש שני יראה, ושורש שלישי ענווה. וגוף האילן זה אמת. ומי שיש לו את ארבע המידות האלה, אמר להם, החכם גילה להם, מי שיש לו את ארבע המידות האלה, אמונה, יראה, ענווה ואמת, הוא יכול ללכת אל האילן. על כן, לפני שאתם בודקים מהי הדרך אל האילן, קודם כל תבדקו אם אתם באמת ראויים ויכולים להגיע אל האילן. וקיבלו את דבריו, והקבוצה הזאת, הייתה ביניהם אחדות גדול מאוד, ולא רצו להיפרד זה מזה. וראו חלק יש להם את המידות. בקבוצה הזאת חלק יש להם את המידות של האילן, וחלק אין להם את המידות, ולא רצו להיפרד זה מזה. על כן החליטו, אנחנו מתעכבים כאן עד שלכולם יהיה את המידות של האילן. וכשלכולם יהיה את המידות של האילן, אנחנו אז נחפש את הדרך אל האילן. וכן עשו, ויגעו ותרחו עד שבאו כולם למידות. לארבע מידות האלה, שזה אמונה, יראה, ענווה ואמת. כולם באו, ואזי כשבאו כולם אלו על המידות,
כולם הסכימו על דרך אחת, שזאת הדרך אל האילן, והלכו כולם אל האילן. זה, עד כאן זה התחילת הסיפור. תחילת הסיפור. עכשיו קצת, נתבונן קצת, שכמו שהזכרנו, דברי רבנו זה רמזים ומשלים עמוקים מאוד, וכל מילה בסיפור יש לה משמעות מאוד עמוקה. נתבונן קצת מה רבנו סיפר לנו עד כאן. דבר ראשון, אנחנו רואים שיש פה איזה אילן מופלא. אילן מופלא שרבנו אומר, ואין תענוג יותר גדול מהתענוג הזה להגיע אל האילן הזה, ובו ישכנו כל החיות, כל העופות וכל הנבראים באהבה, בשמחה, באחדות, וגר זאב עם כבש, ונמר, וגדים עם נמר, ונגדים נמר, נמר ירבוץ. יש מקום כזה. מה זה הסוד הזה של האילן? כתוב, הזוהר הקדוש מסביר, כמובן שהאילן הזה הוא לא רק כפשוטו אילן, אלא הוא מושג רוחני. הוא מדרגה ועולם רוחני שהשם שלו עץ החיים. למדנו על זה בפרשת בראשית. אבל התורה מספרת לנו שבגן עדן יש אילן כזה שנקרא עץ החיים. מסביר הזוהר הקדוש שעץ החיים זה עולם רוחני, זה מדרגה רוחנית, שבו, מהי המדרגה הזאת, מה המשמעות של המושג שנקרא עץ החיים? מסביר הזוהר הקדוש שזה המדרגה הרוחנית שכל הנבראים כולם, מהגדול ביותר עד הקטן ביותר, שזה כולל את, כפשוטו את החיות ואת העופות, וכמובן את בני האדם, ובעיקר בעיקר את עם ישראל, שברגע שתהיה התגלות של העולם הזה והמדרגה הזאת שנקרא עץ החיים, לא יהיה שום נברא שיהיה חסר לו, אפילו לא כחוט השערה של איזשהו עונג, והעונג הזה, התענוג הזה, זה לא ממין התענוג שאנחנו מכירים בעולם הזה, אלא זה דבר מופלא מאוד, והתענוג הזה הוא נצחי, קיים לעולם, ואין בו שום הפחתה בדבר הזה. נהפוך הוא, יש רק תוספות בדבר הזה. מה שאמרנו עכשיו, אנחנו יכולים להגיד את המילים האלה, אבל אנחנו לא מבינים את זה. מה זה כזה מקום, כזה מין מציאות, שהעונג שבו, והשמחה והאושר, זה בשלמות. למה אנחנו לא יכולים להבין את זה? אומר הזוהר הקדוש, בעולם שלנו אין מציאות כזאת. אין מציאות שתהיה אושר, עונג ושמחה שלמה. כתוב בגמרא, לית כתובה בלא תגרה. אחד המצבים המשמחים ביותר בחיי האדם זה חתונה. אומרת הגמרא, חז"ל אומרים לנו, תדע לך, אף על פי שהחתונה, שנרמזת במילה כתובה, זה שמחה מאוד גדולה, עם כל זה בהכרח יהיה איזשהו חסרון. כך זה מציאות העולם. אפילו שאדם יזכה למעלות הכי גדולות, לשמחות הכי גדולות, למתנות הכי גדולות, כל עוד זה בעולם הזה, לעולם יהיה איזה חסרון בדבר. צריך לדעת את זה, זה כלל גדול מאוד. זה תמיד במציאות שלנו, יש מציאות של חסרון. זה נקודה אחת. דבר נוסף, גם מה שאנחנו יכולים לקבל בעולם הזה, כשמחה ותענוג, מאוד מאוד מוגבל ומצומצם. עץ החיים, אומר הזוהר הקדוש, זה מציאות שאנחנו לא מכירים ולא מבינים ולא משיגים אותה בעולם הזה. אבל אף על פי כן מדברים על זה. מדוע אנחנו מדברים על זה? מסביר הזוהר הקדוש, מכיוון שלכל יהודי יש ניצוץ אלוקי בתוכו, זה החלק אלוק הממעל שיש בתוכנו, על כן אפילו, אף על פי שאנחנו לא מבינים ולא מכירים ולא מרגישים את התענוג המופלא הזה שנקרא עץ החיים וגר זאב עם כבש, עם כל זה, מצד הנשמה האלוקית שבתוכנו, אנחנו יודעים שיש כזה מקום. יש איזו התנוצצות פנימית שהאדם יודע, יש כזה מקום שנקרא עץ החיים. לכן, אנחנו באמת, ההשתוקקות הפנימית שלנו, של יהודי, זה לעולם להגיע לעץ החיים. תמיד זה מה שאנחנו מחפשים. יש אנשים שעכשיו נוסעים למסיבה באודו. הם שמעו שיש מסיבה באודו, או באודו, בנפל, או בברזיל, יש כזה דבר. הם נוסעים למסיבה. עכשיו, לאחרונה, בטח שמעתם על זה, יש אופנה חדשה, מסיבות טבע. אתם יודעים למה יש מסיבות טבע? אני אגיד לכם למה. יצאו מהאולמות לטבע. הם צודקים. כי כל הנסיעות האלה מחפשים את עץ החיים. חשבו בהתחלה שאולי באולם עצמו יהיה עץ החיים. ראו אל עץ החיים. אמרו, בוא נצא לטבע, בוא נעשה מסיבות. אולי שלושה ימים נרקוד עם כמה כדורים, עם כמה חומרים, אולי נגיע לעץ החיים. אמרנו את זה כמובן קצת בבדיחות, אבל בעומק הדבר, בעמקי הנפש, האדם מחפש לעולם את עץ החיים, את המקום הזה. מדוע? כי יהודי, מצד הפנימיות שלו, אנחנו
לא זוכרים את זה, אבל כל יהודי, לפני שהוא בא לעולם, הקדוש ברוך הוא העביר אותו בדרך את עץ החיים. לכן זה קיים בתוכנו בתור זיכרון ורשימו, רושם שבנפש. אבל המלאך השכח מאיתנו את זה. איך שבאנו לעולם, קיבלנו פה מכה על השפה, לשכוח את הדבר הזה. למה תינוק יוצא לעולם, ישר הוא בוכה? אתם יודעים למה הוא בוכה? הוא אומר, מה לקחתם ממני? את עץ החיים לקחתם ממני, לאן הבאתם אותי? היום אנחנו חושבים שבעולם הזה אפשר להשיג בדברים. התינוק, בעשר דקות הראשונות שלו, הוא עוד זוכר את עץ החיים. ישר הוא בוכה. הוא אומר, לאן שלחו אותי? לאיזה מקום שלחו אותי? איזה גלות? השם מרחם עליי. תינוק אומר, בסדר, עוד 80 שנה אני חוזר לשם. בעזרת השם. הוא מתחזק, הוא מתעודד מזה, שזה הכל זמני, הדבר הזה. אז הבנו אומר, הקבוצה שחקרו איך מגיעים לעץ החיים, לאילן הזה, לאילן המופלא הזה, זה אנחנו, זה עם ישראל. עם ישראל, היהודי תמיד שואל, איך אני חוזר למקום הזה? זה כלל גדול. אפשר לראות את זה גם מהמציאות שלנו. אם אדם חווה איזו חוויה של עושר, שמחה, תענוג מאוד מאוד גדול, אחר כך זה נלקח ממנו. היה באיזו מציאות, נלקח ממנו. לעולם, האדם מתגעגע לשם. תמיד אנחנו מתגעגעים לאותו מקום שאנחנו מאושרים, שמחים, מרגישים עונג גדול. אנחנו, מכיוון שעברנו דרך עץ החיים, בדרך לעולם הזה עברנו דרך שם, קיבלנו את זה בנשמה שלנו, אז אנחנו לעולם מתגעגעים איך לחזור לשם. לכן, האדם, באמת השאלה של האדם בעולם, איך זוכים להגיע לעץ החיים? צריך לדעת, כל השיחות של כל יהודי, מבריאת העולם ועד עכשיו, ולא משנה על מה הוא דיבר, הוא דיבר בפנימיות שלו, הוא שאל איך מגיעים לעץ החיים. זה כולל את כל הנסיעות, כל החוויות, כל המסיבות, כל מה שהסתובבנו, עשינו סיבובים, כדור הארץ לכן הוא עגול, כדי שנוכל להסתובב בו. אז עושים בו הרבה סיבובים. הכל זה בעצם החיפוש להגיע לעץ החיים. אז זה אומר, לא יודעים את הדרך. מדוע לא יודעים? כי יש מושג שנקרא בתורה, התורה קוראת לזה, להט החרב המתהפכת. להט החרב המתהפכת, בשעה שהקדוש ברוך הוא גירש את אדם הראשון, אדם וחווה, מגן עדן, אז הוא הציב שמירה על העץ החיים, שזה נקרא להט החרב המתהפכת. מה זה להט החרב המתהפכת? זה מושג רוחני גם. הוא שם בלבולים במחשבה. אם אתה תרצה ללכת בדרך הזאת, פתאום רגע, תגיד, לא, אולי זה לא הדרך הזאת, אולי זה לא פה. האדם מבולבל בעולם הזה, זה כל ההסתרה והבלבול שעובר עלינו, מהי הדרך האמיתית? ואנחנו לא יכולים מצד עצמנו לדעת מה הדרך האמיתית לחזור לעץ החיים. איך אנחנו חוזרים למקום הזה, שזה התכלית של כל הבריאה, וכל נשמה רוצה את זה. אנחנו לא יודעים מהי הדרך, אנחנו מאוד מתבלבלים בזה. עד שבא החכם וגילה להם. החכם, מי זה החכם? החכם זה הצדיק. זה הדרך שהתורה גילתה למשה רבנו, ובהמשך הדורות, לכל אחד מהתלמידי חכמים הגדולים והצדיקים הגדולים, התורה מגלה לצדיקים כדי שהם יגלו לנו מהי הדרך לעץ החיים. צריך לדעת, בלי התורה והצדיקים והחכמים שמגלים לנו את זה, אנחנו מאוד מאוד מבולבלים ולעולם לא נמצא את דרכנו. לא, אנחנו בכוח עצמנו, אנחנו מאוד חכמים. כל יהודי הוא חכם. כתוב את זה בהגדה של פסח. כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את כל התורה כולה. ועם כל זה, בלי הצדיקים שהם יודעים להסביר לנו מתוך ההשגה והתורה שהם השיגו, אז הם מסבירים לנו מהי הדרך לעץ החיים. ולכן הוא בא ואומר להם, אל תחפשו דרך בעולם הזה. אל תשאלו אם אלעל יכולה לקחת אתכם לעץ החיים. אלעל לא יודעת את הדרך לעץ החיים. אין איזה. היה איזה יהודי, סיפר לי, שהוא טס לאיזה מסיבה, הסביר לי שמה שיש שמה מסיבה במקום מאוד גבוה, באצילות. אצילות דקליפה, אבל יש מסיבות באצילות דקליפה. זה לא, אל תחשבו שרק יש אצילות דקדושה. אומר, באתי לשם, לא הרגשתי שום דבר, שום טענו, כלום. אז הבנתי שזה לא העץ החיים. אז גם הנסיעה שלו למסיבה הזאת היא גם כן, זה נסיעה לעץ החיים. בא החכם והצדיק, והוא מגלה להם, אל תחפשו את המסלולי נסיעה בכדור הארץ. לפעמים צריך לנסוע, אין בעיה. אבל לא זאת הדרך לעץ החיים. מה היא הדרך לעץ החיים? הוא אמר להם, הוא גילה להם את היסוד הגדול הזה. הדרך לעץ החיים זה, קודם כל תדע, תתקן את המידות שלך. תתחיל מהעבודה הפנימית שלך. העבודה הפנימית שלך, היא תוליך אותך לעץ החיים.
אתה לא, אין שום שמחה, שום עושר אמיתי בעולם הזה, אם אדם לא זוכה לעבוד על עצמו. הכלל הגדול, זה מה שהחכם בא וגילה להם את היסוד הזה. גם אדם, זה לא רק ללכת למסיבות, גם בתוך התורה עצמה, גם אם אדם ירצה להיות התלמיד חכם הכי גדול, הבא החכם, שזה הצדיק ואומר, בלי תיקון המידות, שום דבר, שום דרך לא תעזור לך. לא תוכל למצוא מעולם את העושר שלך. הכל תלוי בתיקון המידות. לפני כחודשיים בערך, הייתי אצל אחד האדמו"רים הגדולים, הרב מתולדות אהרון, הייתי אצלו. אז הוא אמר שם כמה משפטים. אז אני מאוד התחזקתי מהדיבור שהוא אמר. הוא אמר, בלי תיקון המידות, האדם לא יכול לקבל בתוכו את השראת השכינה. לא יעזור לאדם כל התורה שילמד, כל המצוות שיעשה. זה, מתי זה עוזר? כשיש תיקון המידות. זה מה שהחכם בא ואומר להם. להגיע לעץ החיים, להגיע באמת למקום הזה, וגר זאב עם כבש, וגדי עם נמר ירבץ, שזה התכלית של השלמות, מהי הדרך? אומר להם קודם כל, הבחינה הזאת תיקון המידות. המידות הן רבות. יש הרבה מאוד מידות לתקן. זה כעס, הקפדה, קנאה, צרות עין, תאוות מיותרות של העולם הזה, גאווה, כבוד. יש הרבה מאוד מידות. בא החכם והוא מגלה להם, והכל עומד על ארבע מידות. הארבע מידות האלה, מי שזוכה ללכת ולעסוק, זוכה ללכת בדרך הזאת של ארבע מידות האלה, ממילא, מתיקון ארבע מידות האלה, מתפשט תיקון לכל המידות ואז מוצאים את הדרך לעץ החיים. אז אומר שהוא גילה להם את זה, הוא גילה להם בעצם מהו התיקון של העולם. התיקון של העולם זה תיקון המידות, בפרט ארבעה המידות האלה, מיד אנחנו קצת נדבר ונרחיב בזה. האמונה, היראה והענווה והאמת. זה ארבעה המידות שכל העולם בעצם עומד על זה. אומר, וראו האנשים האלה שחלק באמת כבר אוחזים בזה, ויש להם את התיקון הזה, וחלק לא. אז לכאורה, יש מקום להגיד, טוב, אלה שכבר אוחזים, שילחו, יחכו לחברים שלהם. יש עכשיו איזה טיול, אז חלק מתעכבים, טוב, אנחנו נוסעים, תבואו, אנחנו מחכים לכם, יש GPS, תגיעו כבר אלינו. נעשה GPS לעץ החיים. זה לא תהיה בעיה, ניפגש שם. אומר רבנו פה, מלמד אותנו כלל גדול מאוד. ומחמת שהייתה אחדות גדולה מאוד ביניהם, החליטו, אנחנו לא הולכים עד שלא כולם יהיו מתוקנים במידות. מה זה הבחינה הזאת? רבנו מרמז לנו פה נקודה מאוד עמוקה. חז"ל אומרים, כל ישראל ערבים זה לזה. כל יהודי אומר, אני לא רוצה להגיע לעץ החיים, עד שכל יהודי יגיע לעץ החיים. וכל זה סוד עיכוב הגאולה. כל מה שהגאולה מתעכבת זה, יש, ברוך השם, אנחנו לא יודעים מתי תהיה גאולה. אנחנו מקווים, בעזרת השם, עד סוף השיעור, נשמע כבר את התקיעה של השופר, נלך לירושלים, זה יכול להיות עניין של 10 דקות, אני מקווה שנספיק את השיעור, לגמור את השיעור. אם לא, אז נקבע בירושלים, בבית המקדש, נסיים את השיעור. אנחנו לא יודעים מתי יבוא משיח, אבל ודאי שאנחנו כבר קרובים. זה ודאי שאנחנו מאוד קרובים. מה הסיבה של עיכוב הגאולה? מה הסיבה? זה רבנו פה מגלה לנו. יש עוד כמה יהודים שצריכים להכיר את הקדוש ברוך הוא. צריכים להתעורר באמונה, צריכים להתעורר בתשובה. אז כל הנשמות של עם ישראל, מצד הפנימיות שלו, מומות לקדוש ברוך הוא. אל תביא את המשיח עד שלא כולם יחזרו בתשובה. אנחנו לא רוצים. למרות שאדם פה בעולם הזה אומר שיבוא משיח. זה מצד החיצוניות של הדעת שלנו, אנחנו אומרים את זה. מצד הנשמה הפנימית, שואלים את הנשמות הפנימיות, את פנימיות הנשמה. אתם רוצים שיבוא גאולה? בטח שאנחנו רוצים. אומרים לו, תדע לך, יש את רובן בלוס אנג'לס, שמעון בהודו, ועוד אחד בברזיל שעוד לא חזרו בתשובה. אז הנשמה אומרת, טוב, אז אל תביא את המשיח. בואו נחכה שגם הם יחזרו בתשובה. למדוע? למדוע הנשמות לא מוכנות שיהיה גאולה עד שלא כולם יחזרו בתשובה? נגיד על זה משל קצר כדי להבין את זה. תראו לכם, נתאר לעצמנו כזה מצב. יש אש גדולה, בוערת. וזו שריפה מאוד גדולה, אבל בתוך זה יש איזה מבנה כזה מאוד מאוד מיוחד, האש לא יכולה לחדור, כולם בורחים אל המקום הזה, לתוך המבנה הזה, מי שמגיע למבנה ניצל, שם האש נוראית מסתובבת, מי שמגיע, תראו לכם, יהודי ברח לשם, כל עוד רוחו בו הוא ברח לשם, הגיע לשם איזה שמחה הייתה לו, הוא זכה להינצל, זה לא פשוט, שריפה כזאת היא גדולה, אבל פתאום הוא רואה בחוץ את אח שלו עדיין בחוץ,
בוא נשאל את עצמנו את השאלה, הוא יכול להיות שמח? הוא יכול להריש עכשיו, ברוך השם, ניצלתי, הכל בסדר? אח שלו, הבן שלו, אבא שלו, אשתו, נמצאים בחוץ, הוא יכול להיות שמח? זה משל חיוור, חיוור, לעומת מה שאנחנו נרגיש שתהיה גאולה, ויזכו, מי שיזכה אל הגאולה יזכו, אבל נראה יהודים בחוץ. אנחנו, יהיה לנו כזה צער מזה שעדיין יש יהודים בחוץ, מצד הנשמה אנחנו כבר יודעים את המצב הזה, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אל תביא את הגאולה עד שלא כולם יהיו בתוך המציאות הזאת. זה מה שאומר פה, והחליטו ביניהם, לא חלק ילכו ויחכו שם, עשו ביניהם, רבנו אומר, קבעו ביניהם, עד שלא כולם יגיעו למידות שאפשר להגיע לאילן, שזה עץ החיים, זה המציאות של הגאולה, אנחנו לא הולכים עד שלא כולם יגיעו. זה הנשמה שלנו אומרת, אל תביא את הגאולה עד שלא כולם יחזרו בתשובה. לכן, עכשיו צריך להגיד לכל מי ששומע, מי שמוכן לשמוע, להגיד ליהודי, תגיד שמע ישראל, תגיד לשם, אתה אמת, משה אמת, התורה אמת, תקרב אותי. לא משנה שם מה תעשה. זה כבר נקרא בגאולה. מדוע? יש, רבנו הרי הקדוש כותב, הוא כותב רבנו הרי הקדוש, שיש מצב שמשיח כבר יכול לבוא, ויש מצב שמשיח לא יכול לבוא. ככה כותב רבנו הרי הקדוש. מה המצב? הוא אומר, כל עוד הנשמות בתוך הקליפות, משיח לא יכול לבוא. אבל אם הנשמות יצאו מהקליפות, ועדיין שורה עליהם הקליפה, משיח יכול לבוא. כך אומר רבנו הרי הקדוש. שואלים את השאלה שם, מה הכוונה הנשמות בתוך הקליפות, לא יכול לבוא משיח. הנשמות יצאו מהקליפות, אבל הקליפות עליהם, יכול כבר לבוא משיח. מה ההבדל בין מצב א' למצב ב'? מה זה בתוך הקליפות או בחוץ, אבל עם קליפות? מה ההבדל? מסבירים נקודה מאוד עמוקה. שיהודי נמצא בלוע בתוך התומה, בתוך הקליפות, אז הכוונה היא שהוא לא מכיר את השם בכלל, הוא לא יודע בכלל שיש את השם בעולם. על זה, כל עוד יש יהודי שלא מכיר את השם, משיח לא יכול לבוא. אבל אם יהודי יצא, מה הכוונה יצא מהקליפות? הוא יודע, יש את השם בעולם, הוא יודע. אני יודע, השם אמת ותורתו אמת, אבל מה לעשות, יש לי יצר מאוד גדול, אני כל שנייה אני משתגע מאיזה יצר אחר. אומר רבנו הרי הקדוש, אין בעיה, אתה לא מעכב את הגאולה, משיח יכול לבוא. הוא יבוא, הוא יגיד לך מה לעשות. יבוא משיח, הוא יהיה הרבה שלנו, הרבה של כלל ישראל, יבוא, כל אחד מאיתנו יבוא אליו, אז הוא יגיד לנו מה לעשות כדי להגיע לתיקון שלנו. לכן, מה שאמרנו קודם, שמחכים לכל הנשמות, לא שכל הנשמות יהיו עכשיו כולנו נהיה צדיקים גדולים, זה באמת צריך עוד מיליון שנה לדבר הזה, אלא הכוונה שנכיר את האמת, תהיה איפה שתהיה, תלך למסיבה, לא משנה, תשתגע אחרי התאוות, כי הן משגות, באמת הן משגות, אנחנו לא אשמים, אבל תהיה שם, אתה תגיד השם, אתה אמת ותורתך אמת, יש איזה יהודי, זה, ברוך השם, זה היה לפני הרבה שנים, אז גם במרכז הארץ, אז הוא התקרב, אז ברוך השם, הוא התחזק מאוד, אז יום אחד הוא אמר לי, תראה, אני לא יכול לאכול ולשתות בלי ברכה, אמרתי לו, ברוך השם, נו, זה היה המצב הטוב. הוא אמר, אבל יש לי בעיה בליל שישי. יום חמישי בלילה, זה נקרא ליל שישי, יש לי בעיה. אמרתי לו, מה הבעיה? מה, אתה לא יכול לברך בליל שישי? איפה כתוב שאי אפשר לברך בליל שישי? מה הבעיה? הוא אמר, לא, אתה לא מבין. יש סדר תיקון, אתם יודעים. בליל שישי, זה לפני שבת, יש סדר תיקון. יש כאלה אנשים שלא ישנים, לומדים כל הלילה, מתבודדים. זה בכל מקום. ליל שישי זה לילה מאוד מיוחד. הוא אמר, אנחנו גם יש לנו תיקון ליל שישי. אנחנו נוהגים שנים כבר, הרבה שנים, להיות בפאב, כל ליל שישי. איך אני יכול לוותר על זה? זה לא פשוט. יכול להיות שיש לו חיוב של נדר, כי הוא כבר שלוש פעמים שם, אז הוא לא יכול לוותר על זה. כל כך מהר. אז אמרתי לו, אתה לא צריך לוותר. מה הבעיה? תלך לפאב, אין שום בעיה. תעשה תיקון, ליל שישי בפאב. לא חשוב. מה כן, נכון, אתה צודק, ואדרבה, אנחנו מתקנים שם תיקונים גדולים מאוד, כל בירה, או לבלים לצוצות למעלה, לעולם האצילות. אבל הבעיה שלי היא אחרת, איך אני אברך על הבירה? אמרתי לו, מה הבעיה לברך? אמרתי, תראה, אני לא יכול ללכת עם איזה כיפה בפאב. לא, אמרתי לו, מה הבעיה? אמרתי, זה לא מקובל. זה בסדר, הבנתי, לא רציתי ללחוץ עליו, זה לא מקובל, אז זה בסדר. אמרתי, תשים כובע קסקט, הוא אמר, לא, זה לא, מי הולך עם כובע קסקט לפאב? אז התחלנו להתפלפל, להתפלפל, איך הוא יכול לברך, וזה יהיה בסדר על פי ההלכה. אמרתי לו, טוב, אתה יודע, תשים את היד על הראש. אמרתי לו, תשים את היד על הראש ותברך. אז הוא אמר לי, אז אתה יודע, זה תלמיד חכם. הוא אמר לי, זה לא יצא טובה. אמרתי לו, למה? זה כתוב בשולחן ערוך.
אמר, לא, אבל כתוב בשולחן ארוך, אם יש לך בגד ארוך, אז אתה יכול לשים, אבל אנחנו הולכים עם חוצות קצרות. התחיל להיות פלפול הלכתי שלם. אמרתי לו, בסוף הזה, אתה יודע, אמרתי לו, אין שום פוסק שדן בשאלות האלה. איך מברכים בליל שישי בפאב? זה שאלות הלכתיות רק של הדור האחרון. רק בדור הזה יש כאלה שאלות הלכתיות. איך מברכים בפאב? שאי אפשר ללכת עם כיפה, לא עם כובע קסקט, לא עם חולצה ארוכה. סגרת את כל האפשרויות. בסוף מצאנו, איזה. מה מצאנו? אני אגיד לכם, הוא הביא איזה חתיכת בת קטנה, והוא הלך, הוא יצא מהפאב, אבל הוא יצא במקום כזה, שהוא מהמקום שבו הוא נמצא, הוא רואה את המקום ישיבה שלו. כדי לצאת בידי חובת ברכה, ממקום למקום צריך לראות את מקום הישיבה. אני רוצה להגיד לכם, פוסקים גדולים של הדור היו צריכים לדון בשאלות האלה. זה מה שרבנו הארי כותב, משיח יכול לבוא גם לפאבים. לפאבים האלה משיח יכול לבוא. למציאות כזאת. מדוע? כי האדם עדיין נמצא בהסתרה. עדיין הוא צריך, הוא אומר, אני צריך ללכת לפאב. אבל הוא יודע שהשם אמת, והתורה אמת. זה הנקודה שעכשיו כתוב פה, ומחכים לכולם שיוכלו ללכת לעץ החיים. שיוכלו ללכת אל האילן הזה. מחכים לכולם. ואז התחילו לעבוד. על הארבעה מידות האלה, כמו שאמרנו, שהוא אמר להם החכם, שהעיקר כל המציאות של האדם תלויה בתיקון ארבעה מידות האלה, שנקראים אמונה, יראה, ענווה ואמת. נתחיל קצת להתבונן, כמו שרבנו ורבי נתן מסבירים, מהם המידות האלה? מה הכוונה המידות האלה? הדבר הראשון, רבנו מתחיל מאמונה. הכל מתחיל מהמושג אמונה. לכאורה, כבר רבנו אמר את זה, אצל רוב העולם, אמונה זה דבר פשוט. מה אני מאמין בשם? מה הבעיה? הנה, צריך לתקן את האמונה, אני מאמין בשם. רבנו אמר בלשון הזאת, אצל העולם, אמונה זה דבר קטן, אבל אצלי זה דבר גדול. אמונה זה דבר גדול. מה הכוונה? מה רבנו התכוון? דוד המלך מלמד אותנו את זה בתהילים. אומר רב דוד המלך, דרך אמונה בחרתי. ויש פסוק אחר, וצדיק באמונתו יחיה. הפסוק הראשון, דרך אמונה בחרתי, יש לו תוכן עמוק מאוד לפסוק הזה. דוד המלך אומר, כדי ללכת באמונה, יש דרך, והדרך הזאת קוראים לה דרך אמונה. והאדם צריך לבחור ללכת בדרך הזאת של האמונה. וכל יום ויום, שאדם פותח את העיניים בבוקר, הוא אומר, מודה אני לפניך, יורד לו עכשיו בחינה חדשה בדרך האמונה. מדוע כל הזמן יש ניסיונות, כל הזמן יש הסתרה, כל הזמן יש קשיים להתחבר עם הדרך של האמונה, ודוד המלך מגלה לנו, מי שרוצה לתקן את המציאות הזאת, מה זה נקרא לתקן את המציאות של אמונה בעולם הזה? זה כל הזמן ללכת בדרך האמונה. זה לא שאדם אומר אני מאמין וזהו, זה הכל בסדר, לא. זה כל יום ויום מתחדש, עוד ניסיונות ועוד קשיים ועוד התמודדויות עם האמונה. מה זה האמונה? מה הכוונה? הרבה פעמים אנחנו רואים את זה. מה זה אמונה? אמונה הכוונה שאדם, מתוך המציאות של העולם הזה, מתוך המציאות של ההסתרה, מתחבר ומתקשר עם הקדוש ברוך הוא מפה. הכוונה, איך הוא מתחבר? יכול להיות בדיבור, מדבר עם הקדוש ברוך הוא, חושב על הקדוש ברוך הוא, מדבר עם חבר שלו, עושים שיחות חברים בענייני אמונה, קורא משהו, הוא קורא משהו בספר בעניין של האמונה. עובר עליו איזה מצב מסוים. עכשיו מישהו בא וצייר אותו, צמצם אותו, לקח לו כסף וכן הלאה. מיד אנחנו עומדים בצומת. ימינה זה אמונה, שמאלה הסתרה. מה זאת אומרת? עכשיו ניתן דוגמה לדבר. מישהו עכשיו צייר אותנו. בפרט היום אחד הדברים שהכי מצרים את הבני אדם זה שלוקחים את הכסף. לצערנו הרב זה קורה הרבה הדבר הזה. באותו רגע שאדם רואה את זה, לאיזה נקודה הוא מתחבר? האם הוא מתחבר? קודם כל, לא שלא לפתור את הבעיה, כשאפשר, ודאי שצריך לפתור את הבעיה, בדרכים הנכונות. אבל האם אני מתחבר עם הנקודה של האמונה, ואני מבין, כן, עכשיו הוא ביזה אותי, הוא לקח לי כסף, הוא צייר אותי, הוא פגע בי באיזשהו אופן. אבל קודם כל אני יודע, אין עוד מלבדו. קודם כל תדע לך, נכון, קיבלתי פה מכה, קיבלתי פה צמצום, קיבלתי פה הסתרה, אבל קודם כל אני הולך ימינה, מתחבר עם הנקודה הימנית ולא השמאלית. הימינה זה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא,
זה נקרא שאני דרך אמונה בחרתי, אני בוחר עכשיו ללכת בדרך האמונה. מה זה הצד השני? הצד השני זה 13 שיטות חיסול, שאני כבר, מיד, כל יהודי, ברגע שפוגעים בו, בשלב הראשון, הכוונה, השלב הראשון, שתי דקות וחצי הראשונות, יורדים למחשבתו 13 שיטות, איך אני מחסל אותו. אם הוא קצת, אם הוא לא מצא ב-13 שיטות מספיק תיקון, אז עוד 5 דקות ירדו לו עוד 26, זה הולך בכפולות של 13. כל 5 דקות ירדו לו עוד 13 שיטות, איך מחסלים אותו, את היהודי הזה. ועד רבה, אומרים, פעם אמרתי למישהו, ניסיתי להגיד לו קצת דבר של חיזוק, אמונה קצת, אז הוא אמר לי, מה, זה לא אמונה מה שאני רוצה להרוג אותו? הפוך, אתה לא יודע, זה שיא האמונה. אמרתי לו, למה? הוא אומר, אני רוצה לעזור לו, להגיע לתיקון הכללי שלו. רוצה לזכות אותו בגן עדן, ישר, בהר, אני רוצה להעלות אותו לגן עדן בהר. אז יש, זה דוד המלך אומר, כל יום מתחדש על האדם איזושהי הסתרה, איזשהו קושי, ובתוך הקושי הזה, כל יום עומד, דוד המלך אומר, דרך אמונה בחרתי, כל יום צריך לבחור מחדש בדרך האמונה. יכול להיות שהיום היה איזה ניסיון, והיינו, אין מלאך שהיה בוחר כמונו בדרך האמונה. אמת, לפי האמת. עשינו את כל זה בדבקות, באמונה, אמרנו אין עוד מלבדו, קיבלנו את הכל באהבה. צריך לדעת כלל גדול, אתה לא יודע מה ילד יום. מחר בבוקר התחדש לך ניסיון כזה, שיכול להיות שאתה תסגור חשבונות למפרע, ל-50 שנה אחורנית, מרוב הכעסים וההקפדות. דוד המלך אומר, זה מלחמה. זה המלחמה האמיתית בעולם הזה, איך זוכים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך המצבים של ההסתרה, מתוך הקשיים, מתוך ההתמודדויות. וצריך לדעת, הדרך אמונה להצליח בזה, זה לא שאנחנו תמיד מצליחים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. הכוונה להרגיש שהשם איתנו והכל בסדר ולהרגיש שלוות הנפש, זה לא הולך ככה. זה הרבה פעמים מוציאים אותנו מהשלוות נפש, ועוד איך מוציאים אותנו מהשלוות נפש. לפעמים אנחנו מאוד לחוצים ומתוחים וכועסים ומקפידים, לפעמים אנחנו צועקים, לפעמים מרביצים. זה עדיין לא סתירה לדרך אמונה. מדוע? כי דרך אמונה זה, גם אם נכשלנו בדרך, תקום על הרגליים ותמשיך ללכת בדרך הזאת. עכשיו נתת לו, הרבצת לו. אחר כך אמרת, מה עשי? למה הרבצתי לו? באמת השם היה והכל לטובה. חבל שהרבצתי לו. אמרת את זה, הצטערת? חזרת לדרך האמונה. זה כל הזמן צריך לחזור, וצריך לדעת, מי שהולך בדרך הזאת, הרבה פעמים, יזרקו אותו מהדרך. כמה פעמים? כתוב, 7 יפול צדיק וקם. על כל נפילה צריך לקום. אומר רבי נתן, 7 פעמים נופלים בימי החיים, אני מוכן לחתום על השטר הזה, אני מוכן לקחת את זה, לסגור עסקה פה 7 פעמים. אומר רבי נתן, בליקוטי הלכות, הוא אומר, לא, מה זה 7 פעמים? לשון מקוצרת. כתוב בפסוק לשון מקוצרת, הכוונה 7 כפול 10,000. לא רצו להאריך בפסוק, אז אמרו 7 ייפול, אבל צריך לקרוא את הפסוק, 7 כפול 10,000 פעמים, ייפול צדיק וקו. זה המציאות של העולם. צריך לדעת, המציאות של העולם, זה הצדיק, שימו לב, כתוב בפסוק שהצדיק לא נופל? לא. אז למה הוא צדיק? כי הוא קם. כי ברגע שאדם קם, אומר רבי נתן, ברגע שאדם קם, מיד הוא נעשה צדיק. הקימה עצמה, לפני רגע אתה כמעט הרגת אותו מרוב כעס. נכון? לפני רגע הרגת אותו, עכשיו אני מתחרט, אני מצטער. שכחתי את האמונה. מיד תיקנת את המצב. זה לכן, זה נקרא, זה מה שדוד המלך אומר, דרך אמונה בחרתי. דוד המלך זכה לתקן את כל העולמות, את כל הגאולה, רגל רבית של המרכבה. אבל פעם אחת היה מישהו יהודי שביזה אותו. נבל הקרמלי, היה מצב, היה לו קשה קצת, לא היה לדוד ולאנשים שלו, לא היה אוכל. הוא שלח שני שליחים לנבל הקרמלי, הוא אמר לו, תלווה לנו מזונות, זה היה לפני ראש השנה. רק תלווה לנו מזונות לראש השנה, ואני מחזיר לך את זה. והוא עשה לו הרבה טובות, דוד עשה לנבל הקרמלי הרבה טובות. כשבאו האנשים של דוד לנבל הקרמלי, אז הם, הוא אמר להם, מי זה בן ישי? עבד, מורד באדוניו, מורד במלכות. מה פתאום? שיסתלק פה מהאזור, אני לא רוצה לראות אותו. והתחיל לבזות אותם נבל הקרמלי. שני האנשים של דוד באו ואמרו את זה לדוד. אמרו לו, נבל גירש אותנו בביזיונות. מה אמר להם דוד המלך? דוד המלך אמר להם, אני הולך אליו, הוא היה גיבור גדול דוד עם האנשים שלו. אני הולך אליו, אבל אני לא משאיר לו משתין בקיר. משם המושג הזה, משתין בקיר. מה זאת אומרת?
לא רק אותו אני הולך להרוג, גם את הכלבים שלו אני הולך להרוג. איזה אדמוני, הוא כולו אש, גפרית, זה דוד המלך. זה נקרא להיכשל במידת הכעס. אז שמע את זה, אשתו של נבל הכרמלי, הודיעו לה את זה, אמרו לה, קראו לה אביגיל, אמרו לה אביגיל, אם את לא פותרת עכשיו את הבעיה, הולך לבאר פה, הולך פה להרוג את כולם, את הכלבים שלכם הוא הולך להרוג. היא הייתה אישה חכמה, וגם הגמרא אומרת, מאוד יפה, באה אליו, אמרה, הביאה לו אוכל, אמרה, הנבל הבעלי באמת טיפש גדול, היא מיסה חמורים עם הרבה אוכל ושתייה, ולקחה את כל זה לדוד המלך. הוא מספר את הגמרא, לא, הוא כולו אש עכשיו דוד המלך, הוא הולך להרוג את כל הכלבים של נבל, את נבל ואת הכלבים שלו הולך להרוג. היא באה לשם, אביגיל, אומר לה דוד המלך, הוא כתוב בגמרא, שלא הייתה אישה יפה כזאת, הוא טבע אותה לדבר עבירה. איזה ניסיונות, איזה נפילה. אנחנו חושבים, צדיק גדול, יטבע אשת איש לדבר עבירה, זה, רק הדיבור הזה, זה מזעזע לחשוב, שזה צדיק גדול יכול לעשות כזה דבר. דוד המלך אומר, כן, כן, תשמעי לי, הוא טבע אותה לדבר עבירה. מה היא אמרה לו? היא אמרה לו, גם לא כדאי לך להיות איתי, תאבד את העולם הבא, זה דבר אחד. וחוץ מזה שאני גם נידה, היא אמרה לו. דבר נוסף, היא אמרה לו, גם זה שאתה הולך להרוג את בעלי, גם בזה אתה טועה. פה, אומר, טוב, על הדבר הראשון קיבלתי, את צודקת, נפלתי, נכשלתי, אני עושה תשובה על זה. אבל על הדבר השני, הוא חייב מיטה, הוא מורד במלכות, הוא חייב מיטה. אני דנתי אותו, הרי הקדוש ברוך הוא משך אותי להיות מלך על ידי שמואל הנביא, הוא חייב מיטה. היא אמרה לו, אביגיל אמרה לו, למה הוא חייב מיטה? אמר לה, מורד במלכות, מלך דן יחידי. אז היא התחילה להתפלפל איתו בהלכה, אביגיל, הייתה חכמה. אמרה לו, תראה, מלך דן יחידי זה רק שהוקרה מלכותו על ידי כל רוב שבטי ישראל. היא אמרה לו, אתה עתיד להיות מלך על כל ישראל. בינתיים, רק שבט אחד, יהודה, הכיר במלכות שלך. רוב ישראל לא הכירו במלכות שלך, אסור לך לדון יחידי. אמר לה, דוד המלך, ברוכה תהי לשם. ברך אותה על הדבר הזה. זה נקרא דרך אמונה בחרתי. שהוא נכשל פה בכמה דברים. איזה לילה היה לו. והוא אנחנו מחפר אבון, איזה לילה היה לדוד המלך. בהתחלה מבזים אותו, הוא כולו אש, כבר את החרבות הכין עם האנשים שלו. להרוג את נבל ואת כל הכלבים שלו. אחר כך באה אישה, תובע אותה לדבר, אשת איש לדבר עבירה. זה אנחנו יכולים לעלות בדעתנו, צדיק גדול, תובע אשת איש לדבר עבירה. אחרי כל זה, מה אומר לדוד המלך? ברוכה את לשם, מברך אותה. תודה, החזרת לי את השכל. תודה רבה, השכל הלך לאיבוד. איזה שעתיים, לא היה לי שכל. חשבתי עוד שאני הולך על פי ההלכה, מלך דן יחידי, התבלבלתי בכלל בהלכה. דוד המלך לא, לא נכנס עכשיו לעצבות, לא נכנס לייאוש, וואו, מה שקרה לי, תראה איפה הייתי, גם רציתי להרוג, גם רציתי אשת איש, השם מרחם עליי. דוד המלך עושה תשובה, אומר לקדוש ברוך הוא, חטאתי, הביתי, פשעתי, נפלתי, אבל מיד אחרי זה, אומר לקדוש ברוך הוא, אני אמשיך לעבוד אותך כרגיל, אין שום הבדל. זה נקרא שבע יפול צדיק וקם. זה דרך אמונה בחרתי, כל הזמן לחזור אל הקדוש ברוך הוא. היסוד של האמונה זה שהאדם לא עוזב את הקדוש ברוך הוא, לא משנה מה יקרה. תעלה, תיפול, תצליח, תיכשל, תלך ימינה, תלך שמאלה, זה לא משנה. איפה שאני לא אלך, גם אם אני צריך ללכת לפאב, אז אני אמצא שם איך לברך, להגיד שהכל נהיה בדברו. זה אומר, זה מה שאומר דוד המלך מלמד אותנו. אמונה זה ההסכמה והקביעה בלב של האדם, אני לא משנה מה יעבור עליי, כל עוד שכלי ודעתי במקום, אני לא עוזב את הקדוש ברוך הוא. זה היסוד של האמונה. ברגע של האדם יש את היסוד הזה, בנקודה הזאת שצריכה להיות קבועה, חזק, יתד בל ימות, לא משנה מה יהיה. אני לא יודע מחר איפה אני יכול למצוא את עצמי. יש בני אדם, הוא אומר, אני יודע מחר בבוקר, יש איזה יהודי בארצות הברית, ידי טוב שלי, הוא קם בבוקר, אשתו אומרת, היא רצו שאני אזכה לראות אותך היום. למה? בצהריים הוא פתאום מתקשר למסדה תעופה, אני שמעתי שיש איזה מסיבה בנפל, הוא בדרך נפל. בעבר, ככה היה עושה, יוצא בבוקר, אפשר לדעת איפה מוצאים אותו בצהריים, את הבן אדם הזה. אז אנחנו לא יודעים מה הולך להיות. אבל מה כן צריך להיות? קביעה, שאדם קובע בליבו, שעל זה אני, כל עוד דעתי בי, את הקדוש ברוך הוא אני לא עוזב, את האמונה בקדוש ברוך הוא אני לא עוזב. ברגע שאני אוכל לחזור אליו, לדבר איתו, מיד אני חוזר. זה אומר דוד המלך, צדיק באמונתו יחיה, שכל החיות וכל החיים אנחנו הולכים עם הנקודה הזאת. זה
נקודה, זה יסוד אחד בעניין האמונה. דבר נוסף, כשאדם זוכה ללכת בדרך האמונה, לאט לאט, זה לא בא בפעם אחת, זה גם ברצו ושוב, זה מאיר, מסתלק, מאיר, מסתלק, אבל לאט לאט נבנה באדם כלי, והכלי הוא לקבל בלב את הרגש קרבה לקדוש ברוך הוא. שזה, שהאור של השם מאיר בלב, וזה נקרא אהבת השם, אהבה ושמחה ויראת השם, שאדם מרגיש את הקרבה לקדוש ברוך הוא, אז זה כבר נקרא לאט לאט הבנייה של שלמות האמונה. יש צדיקים שמרוב הרגשות שבלב, זה הולך לפי הזיכוך של האדם, יש צדיקים שהם היו בבחינת נפשי חולת אהבתך. ומה זה נפשי חולת אהבתך? פעם היה איזה רופא שהיה יודע להבחן מחלות לפי הדם, לפי הדופק. אז הוא בא לבעל שם טוב, הוא בדק לו את הדופק, הוא אמר לו, כבוד הרב, אתה חולה מאוד. הוא אמר לו, אתה רופא גדול שאתה ידעת לזהות את המחלה שלי. כשהוא הלך הרופא, שאלו אותו תלמידי הבעל שם טוב, כבוד הרב, אנחנו ברוך השם, אנחנו רואים שאתה בריא, למה אמרת שאתה חולה? הוא אמר, לא, לא, הרופא הזה הוא רופא גדול. הוא יודע, הוא מכיר, הוא הבין את המחלה האמיתית שלי. נפשי חולת אהבתך. אני חולה מרוב אהבת השם, אמר להם הבעל שם טוב. זה נקרא הכנה על להכין את הכלי של האמונה. כל העבודות שאמרנו קודם, שבע יפול צדיק וקם, בדרך אמונה בחרתי, לאט לאט נבנה אצל האדם כלי, ואז האדם בכלי הזה, הכוונה, הכלי זה הכוונה הכנה נפשית, ואז האור של אהבת השם, האור של השמחה, מתחיל להאיר בלב האדם. וכשאדם זוכה להרגיש את האור בלב, אין תענוג יותר גדול מזה. זה, יש כזה מושג שנקרא גן עדן. מישהו שמע פעם, מישהו זוכר שהוא היה בגן עדן? היינו שם, עברנו בדרך. אחד המסעות שלנו עברנו דרך שם, ואנחנו לא זוכרים את זה. אומר רבנו, אפשר להיות בגן עדן גם בעולם הזה. מה זה גן עדן? גן עדן זה מדרגת הלב. כשאור השם, אור אהבת השם, אור השמחה, שורה בליבו של האדם, זה נקרא מדרגת גן עדן התחתון. לכן הוא נקרא תחתון, שגם בעולם הזה אפשר להרגיש את זה. מדי פעם בפעם, כשאדם מקבל את האור של אהבת השם, אז הוא מרגיש מה כל העולם, מי צריך את כל העולם? כל העולם הזה זה בדיחה אחת גדולה, הפוך, הוא מפריע. כל הקושי הוא, הניסיון, כשאין את האור הזה בלב, כשאין את האור הזה בלב, אז האדם מתמודד עם העולם הזה. אז העבודה של ההכנה, כל פעם לעבור עוד שלב ועוד בחינה, זה, כל עוד האדם הולך, הוא פועל את הפעולה הזאת, מכין את הכלי, והכלי הזה משרה לאט לאט את אהבת השם, את השמחה, בתוך הלב, ואין תענוג יותר גדול מזה. כתוב, רבי נתן אומר, שיש נשמות שלפעמים בעולם הזה הם בקושי מרגישות את זה. יש להם קשיים, הם עוברים קשיים, התמודדויות. אומר, רובה דרובה, כך אומר רבי נתן, מי שהולך בדרך האמת, רובה דרובה, עסקו לקבל את האור הזה כבר פה בעולם הזה בחייהם. ומעטים, מעטים, ברגע שהם עוזבים את העולם, באותו שנייה שהנשמה עוזבת את העולם, מיד נותנים לו את זה בשלמות. וזה, אפילו יש צדיקים שהיה להם את זה, והם הופתעו בעצמם. הם לא תיארו לעצמם מה הם פעלו בעולם הזה. הגמרא מספרת על אחד הצדיקים, רבי אבאו, הוא נפטר, חזר, היה לו שם איזה טיול, נסע, הלך לגן עדן, חזר. אז שאלו אותו, מה ראית? הוא אומר, רבי אבאו אמר, ראיתי שם י' ג' נערות של הפרסמון. כוונה, י' ג' נערות של הפרסמון זה מושג של שכר עצום ונורא. זה י' ג' מידות של רחמים, זה מקטר דאצילות, זה מדרגות עצומות. רבי אבאו אמר, הוא סיפר, שראיתי את י' ג' נערות של הפרסמות, שאלתי, מי זה שזכה ל-י' ג' לה? מי זה? איזה צדיק יש לו כזה שכר? כזה עצום ונורא הוא ראה, י' ג' נערות של הפרסמון. אמרו לו, הכל זה שלך רבי אבאו, זה שלך. הוא לא ידע את זה בכלל. הוא לא תיאר לעצמו כזה דבר, שהעבודה שלו בעולם הזה, פעלה כזה פעולה. אז הוא אמר, פסוק ידוע, ואני אמרתי, לריק יגעתי. הוא אומר, אני חשבתי, אני עובד בעולם הזה, אבל לא, לריק יגעתי. משהו פעלתי כנראה, תנו לי איזה פינה שם, איזה בוטקה שם בגן עדן, תנו לי שם לשבת, בצד שם. פתאום הוא אומר, אני רואה איזה עולמות, איזה שכר פעלתי. אז זה הכלל, שההסתרה עושה כלי, והמעבר, עבודת ההסתרה עושה כלי, והכלי זה לקבל את אור השם. לקבל את אור השם, וזה נקרא כבר שלמות האמונה. אז זה מה שאומר להם החכם. היסוד הראשון זה דרך האמונה.
ללכת בדרך האמונה, כוונה, לחפש איך אנחנו זוכים להתקשר עם הקדוש ברוך הוא, בתוך ההסתרות, בתוך הצמצומים, בתוך הקשיים, הפיתויים, ההתמודדויות של העולם הזה, ואז מזה נבנה הכלי, הכלי של האמונה נבנה, ואז אדם יכול לקבל את האור של השם בתוך הלב, וזה הגן עדן התחתון. אחר כך יש גן עדן עליון, זה עוד עניין, אבל זה הגן עדן התחתון. אז זה הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה, אומר להם, צריך לתקן את היראה. תיקון היראה, זה פחות קצת מקובל בעולם לדעת עד כמה הדבר הזה הוא מאוד מאוד יסודי וחשוב, אבל רבנו מאוד מאוד העיר את הנקודה הזאת. מה הכוונה תיקון היראה? היראה זה פחד. פחד זה כוח רוחני נפשי שהקדוש ברוך הוא ברא. לכן כל הבריאה מרגישה פחד. יש כזה מושג. גם החיות פוחדות, אנחנו ודאי פוחדים, בני אדם. יש כזה דבר, מציאות נפשית, שהאדם מרגיש פחד. העבודה שלנו, אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, בדורה ט"ו, הפחד, היראה נפלה. לאן היא נפלה? היא נפלה לפחדים מהעולם הזה. אדם מפחד מגנבים, משודדים, מאיזה דש כזה אחד, מאיזה מחבל. כל הזמן יש פחדים, פחדים בעולם הזה. אומר רבנו גילה לנו, צריך להעלות את היראה לשורשה. מה הכוונה להעלות את האישה, להעלות את היראה לשורשה? את המידה הזאת, שנקראת מידת הפחד, צריך להעלות אותה אל המקום האמיתי שלה. שורשה זה כוונה מקומה אמיתי. מה זה מקומה אמיתי? שהקדוש ברוך הוא ברא את מידת הפחד והיראה בתוכנו, הוא ברא אותה בשביל תיקון מסוים, בשביל מציאות מסוימת, מהלך מסוים. היא עזבה את המקום הזה, ירדה לעולם הזה, המידה הזאת. עכשיו אנחנו צריכים להחזיר אותה למקום שלה. מה המקום האמיתי שלה? ליראה את השם הנכבד. שנזכה לקבל בלב עירת שמיים ולא עירת עולם הזה. לא, לא, לא לפחד מכלבים, מדש, סליחה, זה אותו דבר. חזרתי על עצמי. זה, כל מיני דברים בעולם הזה שמפחידים אותנו לזכות לעלות את היראה לשורשה. אומר רבנו, טוב, איך זוכים? כשתוקף אותנו מידת הפחד, אז כל אחד יודע, זה לא פשוט. זה לא פשוט העמידה הזאת של הפחד. מה אני אעשה? אני אגיד באותו רגע שחליל, האדם רואה איזה שתי דוברמנים רצים אליו, מה הוא יגיד עכשיו? אני מפחד מהשם? הוא לא יכול לחשוב באותו רגע מרוב פחד. אז איך עובדים על זה? לכן, באמת, אנחנו לא יודעים איך עובדים על מידת הפחד. זה רבנו בא ומגלה לנו. רבנו אומר שכל הפחדים שנפלו לעולם הזה, זה גזרה שהקדוש ברוך הוא גזר עלינו. תדעו לכם, כל פעם שאדם מרגיש פחד, שידע, הקדוש ברוך הוא גזר, ראובן, מרחוב זה וזה, נגזר עליו בשעה זאת כזאת, לפחד. ואז כבר מצאו איזו סיבה, אז הולידו כבר איזו סיבה, והוא פחד ממנה. אומר רבנו, מדוע גזרו עליו בשמיים שהוא יפחד? מכיוון שאדם לא עושה חשבון נפש. ככה אומר רבנו. אדם למשל, היום עשה, לא התנהג יפה, כעס. או אולי קצת דלקה גזל, אולי קצת לא שמר על העיניים. ברוך השם, יש מספיק דברים שאנחנו לא הכי בסדר בהם. לכל אחד יש את זה. אומר רבנו, זה שאדם טעה, נכשל, לא נורא. אבל אחרי זה, תעשה חשבון נפש ותגיד, טעיתי בדבר הזה, אני מבקש סליחה, תעזור לי לתקן את זה ותלך הלאה, קדימה. אבל מאוד מאוד חשוב שאדם ידע איפה הוא נכשל. אומר רבנו, כשאדם לא מתבונן בכישלונות שלו, בטעויות שלו, לפעמים זה לא חייב להיות דווקא המעשה של עבירות, זה מידות לא טובות. הרבה פעמים אנחנו נכשלים, נכשלים בכעס, בהקפדה, בכבוד וכן הלאה, או באיזושהי תאווה מיותרת מתאוות העולם הזה. זה המציאות שלנו. אומר רבנו, אתה יכול לתקן את המציאות הזאת, איך? תשפוט את עצמך. מה הכוונה תשפוט את עצמך? תתבונן בטעויות שטעית. כשאתה מתבונן בטעויות, זה נקרא עבודת המשפט. להתבונן בטעויות שטעינו, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, טעיתי, אני מבקש סליחה ומכילה, אני רוצה לתקן את זה מכאן ואילך. אומר רבנו, וככל שאדם עושה משפט, לאט לאט, כמובן זה לא בפעם אחת, אבל זה דבר שהולך ונבנה, האדם מעלה את כל היראה לשורשה, האדם שיעשה כל יום. משפט עם עצמו, אחרי כמה זמן, פתאום הוא ימצא שהוא רק מפחד מהקדוש ברוך הוא, לא מפחד מאף אחד. באופן טבעי, לא יהיה לו שום פחד מאף אחד. כל הפחדים,
היום כל הדור מלא חרדות, הולכים לפסיכולוג, הוא אומר, תיקח רטלין, קלונקס, תעשה כל מיני פעולות, הכל זה, זה כל מיני עצות של הזיות. זה בכלל לא מקרב את האדם באמת לנקודת האמת. מדוע? כי רבנו אומר, פחד זה גזרה. הקדוש ברוך הוא גזר על כל יהודי שמפחד, באותו רגע גזרו עליו, תפחד, תירד עליך פחד. רבנו גילה לנו, למה? כי חסר משפט. האדם לא שופט את עצמו על המעשים שלו, משמיים רוצים לעורר אותו, שיתחיל להתבונן, אז מורידים עליו פחדים. פחד זה לא נעים, מורידים עליו פחדים. תתבונן למה אני מפחד, חסר לי, אומר רבנו, חסר לך בעבודת המשפט, לכן אתה מרגיש את הפחדים. אז זה דרך, תראה לדעת, זה דרך נפלאה מאוד הדבר הזה, שעל ידי המשפט, אדם יכול לתקן את כל הפחדים שלו. ופה יש נקודה מאוד חשובה לדעת, והיא כוללת הרבה הרבה מצבים בחיים שלנו. כשאדם מתחיל להתבונן מה הוא טעה, מה הוא עשה, בעבר שלו, זה נקרא דרך המשפט, וזה דרך חשובה מאוד, ולא רק שהיא חשובה מאוד, היא הכרחית גם לתיקון. אדם לא יכול להיות אמיתי אם הוא לא יתבונן בטעויות שלו. אבל מיד רבנו מזהיר אותנו ומלמד אותנו כלל גדול מאוד. אני אומר לך, רבנו אומר, אני אומר לכם, תשפטו את עצמכם, תתבוננו מה היו הטעויות שלכם, ומה צריך לתקן. אבל מיד רבנו אומר לנו, אבל אני לא אמרתי לכם להאשים את עצמכם. אל תיכנס עכשיו לתסכולים, יואו, למה עשיתי ככה, ולמה אני כזה, וכמה אני גרוע, וכן הלאה. לא, זה כבר היצר הרע. זה כבר היצר הרע נכנס פה בעבודת המשפט. כשאנחנו בודקים את עצמנו, הרבה פעמים, יראו לנו משמיים, כמה טעויות עשינו, ככה זה מציאות האדם. מציאות האדם, האדם עושה טעויות בעולם הזה. מהגדול ביותר ועד הקטן ביותר. אי אפשר שלא לטעות בעולם הזה. אבל תתבונן בטעויות שעשית כדי ללמוד מה אתה צריך לתקן. אבל עד כאן, בכל מה שעכשיו היצר רבה ואומר לך, אם כך, אז תהיה מדוכה, תהיה עצוב, אתה הכי גרוע במדינת ישראל, אולי בכדור הארץ, אולי כבר כמה דורות לא היה אחד כזה הרסני כמוך, ואתה הרס לאנושות. הוא יודע להגיד לנו תורות, תורות שלמות. מה קורה? האדם יוצא ממשפט כזה, מדוכה לגמרי. אז זה מה ש... מאוד מאוד חשוב הנקודה הזאת. כן לשפוט את עצמנו, כן להתמונן בטעויות, אבל לא להאשים את עצמנו. אל תאשים את עצמך בטעויות שלך. למה? כי אתה לא באמת לא אשם. אנחנו באמת לא אשמים בטעויות שלנו. משמיים גרמו לנו לטעות טעויות מסוימות, בשביל מה? למה גרמו לנו? כדי שיהיה לנו על מה לעבוד לתקן. והשמחה של הקדוש ברוך הוא שאנחנו מתקנים את הטעויות. לכן, אשמה זה יצר הרע. משפט זה הקדושה, שאדם נכנס לתסכולים, אני הכי גרוע בעולם, כל אדם שמרגיש, הוא בא לעצבות, לדיכאון, אני כזה ואני כזה, או אחרים עשו לי ככה וככה, צריך לדעת, ברוך השם, זכית לקבל תורה, תורה מאוד גבוהה, רק מה? קיבלת אותה מהסמ"ם. הוא לימד אותך את התורה הזאת. כי התורה של הקדושה היא רק משמחת את האדם. גם שמחפשים טעויות בעצמנו, אז צריך, רבנו אומר, זה לב נשבר, מיד אתה צריך לבוא אחרי זה לשמחה, ברוך השם, אני זוכה לתקן את עצמי, אני זוכה להתבונן בטעויות שעשיתי, איזה שמחה הכי גדולה בעולם, עשיתי טעויות, עכשיו אני זוכה לתקן אותם, אין שמחה יותר גדולה מזה. היצר הרע לוקח את זה אל הצד שלו, וזה כלל גדול, כלל גדול. אני אגיד קצת כמה מילים בנקודה הזאת, היום הרבה מחפשים כל מיני דרכים של עזרה, של ריפוי, של רפואות, בנפש, כי כל הדור זה מצוקות נפש, לא מחלות נפש. יש כמה, קצת מחלות, הרוב הדור זה מצוקות נפש. הנפשות במצוקה, מחפשים דרכים. יש הרבה דרכים, יכול להיות שכל הדרכים הן טובות, יפות, נכונות. רק מה, כלל גדול מאוד בזה. כשאנחנו בונים בניין של תיקון, של רפואה, צריך לשים לבניין הזה יסודות. ויש שתי יסודות אפשריים. יש יסוד, שעליו זה היסוד הנכון והמתוקן. כל מה שקרה, כל מה שקורה, כל מה שיקרה, הכל מהשם והכל לטובה. לא משנה לאיזה מסקנות נגיע, את היסוד הזה לא מזיזים. יכול להיות שאני אראה, השם מרחם, אני לפני 5 שנים עשיתי כזאת פעולה, הרסתי חצי כדור הארץ. נכון, יכול להיות, תתקן את זה, אבל אל תצא מהיסוד הזה. ועם כל זה, הכל מהשם והכל לטובה. אפילו שאתה החרבת חצי כדור הארץ, עם כל זה, לא זזים מהיסוד הזה, הכל מהשם, הכל לטובה. זה יסוד אחד. יש יסוד אחר. היסוד השני זה, השם מרחם.
כמה פגעו בי בחיים, איזה אנשים רשעים ורעים, או אפשרות אחרת, היסוד הזה יכול להיות מורכב מכמה אפשרויות, או השם ירחם מה אני עשיתי, קלקלתי והשחטתי ופגמתי וזה, עכשיו מה אני? עצוב, אני מדוכה, למה אתה מדוכה? תראה מה עשו לי, או אפשרות השנה, מה אני עשיתי? זה מסתובב תמיד סביב שתי הבחינות האלה, ואז היסודות האלה, כל הבניין נבנה על פי היסודות האלה, אם אדם בונה את כל היסוד של ההתבוננות, של הרפואה, של התיקון, זה לא משנה איזה גישה, איזה שיטה אתה הולך. אם זה בנו ליסוד הזה, לא משנה מה היה, לא משנה מה קרה. הכל מהשם בסופו של דבר, והכל לטובה, אז כל הבניין הזה זה בניין של קדושה, והוא מואר באור של אצילות. אבל מצד שני, אם אדם אומר, מתחיל להיכנס למקום הזה, של העצבות, של הדיכאון, תראה מה עשו לי, איזה רשעים, איזה אין בני אדם בכדור הארץ. לא יודע, אולי יש איזה אחד, שתיים, אני לא יודע איפה, מסתתרים איפשהו, אולי בתל אביב, בירושלים, לא יודע איפה הם. רוב בני אדם רמאים, שקרנים, גנבים, תראה מה ההורים שלי עשו לי, ואחר כך האחים שלי, ואחר כך גדלתי. האדם כבר מפתח פה סדרות של פגיעות. הוא פגע, הם פגעו בו. כל הבניין נבנה על היסוד של, קוראים לזה מסכנות. זה מסכן אני. כמה אני עצוב, כמה אני מדוכה. בניין שנבנה יכול להיות החכמים הכי גדולים, השיטות הכי נפלאות בעולם. הבניין נבנה על יסוד של מסכנות, זה בניין חשוך לגמרי. בניין שמואר, נבנה על היסוד, הכל השם עשה והכל לטובה, ולא משנה מה היה. אין יוצא מן הכלל הזה. מחטא אדם הראשון ועד הגאולה, אין שום מעשה אחד, שום מקרה אחד שהוא לא לטובה. על זה אני בונה את כל היסוד שלי, זה הבניין של התיקון. זה הבניין של הקדושה. הבניין השני זה בניין של מסכנות. הרבה פעמים בחיים אנחנו עומדים בצומת הזאת. קרה משהו. עבר עלינו משהו, לפעמים נעים, לפעמים לא נעים, לפעמים בניין, לפעמים חורבן. אתה הולך להתבונן, מה קרה, מה אני יכול לעשות? שים לב, מותר לך להתבונן בכל, אבל על מה אתה בונה? על איזה יסוד אתה בונה? אם אתה בונה את הבניין של ההסתכלות, של ההתבוננות, כל מה שקרה, הכל מהשם והכל לטובה. ואם הוא פגע בי, השם רצה שיפגע בי, זה לטובה. אם אני פגעתי, השם רצה שאני אפגע, הכל לטובה. אחר כך, כשיש לך את היסוד הזה, תתבונן בטעויות שלך, בטעויות של אחרים, מה צריך לתקן, הכל אתה מותר לך. אבל צריך לדעת, הכל בנוי על העניין הזה. ויש הרבה פעמים, היצר הרע, הוא רוצה שנלך שמאלה. השמאלה, זה נקרא המסכנות. אני מסכן, והם מסכנים, ותראה איך גדלתי, והייתי תמיד, תמיד ביזו אותי, ותמיד הייתי הכי לא מוצלח בעולם, תראה איזה, זה נקרא בניין שנבנה על יסוד המסכנות. אבל הבניין המתוקן בקדושה זה נבנה, בניין שנבנה, הכל מהשם והכל לטובה. זה, ברגע שיש את היסוד הזה, הכל, הכל, הכל מצטער לטובה. ואם יש את היסוד של המסכנות, לא משנה כמה חכם תהיה, זה לא משנה, כמה חוכמות תגיד, הכל, הכל זה, זה, זה חושך. זה בניין חשוך. זה בניין שאין בו אור. למה? כי היסוד בעצם קובע את כל המציאות, את כל המהלך, את כל המציאות ואת כל המהלך של הבניין. והיום, הרבה פעמים, יוצא לי לדבר עם אנשים, צריך תמיד לברר, רגע, אתה, לא משנה, תעשה את כל התיקונים שבעולם, כל הרפואות שבעולם, כל הפסיכולוג שבעולם. אתה יודע שהכל מהשם הכל לטובה, אז הכל יסתדר לטובה. אם אתה לא יודע את זה, לך תבנה את היסוד נכון, אחר כך תתחיל ללכת בדרך, זה הסוד של יוסף הצדיק. יוסף הצדיק, שימו לב, כל החיים שלו, גם אצל דוד המלך, אבל אצל יוסף רואים את זה מאוד בצורה בולטת. הוא בחור בן 17, אוהב את הוודאי, את האבא, את האחים, הוא כולו אהבה, הוא כולו נתינה יוסף, מהמהות שלו. האחים שלו זה המשפחה שלו, בשר מבשרו. האחים זה נקרא לשון אחווה, לשון של אחדות. האחים שלו זורקים אותו לבור של נחשים, לא אכלו אותו נחשים. טוב, תראו שהוא צדיק, שלא אכלו אותו נחשים. לא, הם אומרים, לא, זה עדיין לא ראיה, כי כתוב, יש מדרש שאומר, הם אמרו, לא נהרוג אותו, בוא נראה באמת אם הוא עושה את עצמו צדיק, בוא נראה אם הוא באמת צדיק, נזרוק אותו לבור של נחשים, אם יהיה לו נס, סימן שהוא צדיק, זרקו אותו לבור של נחשים, ראיתם, הוא ניצל, לא קרה לו שום דבר, הוציאו אותו מהבור, אמרו, רגע, כן, הנחשים לא עשו לו שום דבר, בוא נראה אם במצרים הוא יעמוד בכל הפיתויים של מצרים, אז הוא יהיה צדיק, בחרו אותו להיות עבד במצרים. ככה זה כתוב במדרש, מכרו אותו להיות עבד במצרים, את יוסף. הוריד אותו למצרים, אנחנו יודעים, שנה עבד בבית פוטיפר, איזה נאמנות לאדון שלו. הוא מביא ברכה, עומד בכל הפיתויים של אשת האדון שלו. מה הוא מקבל אחרי שנה מתנה?
זורקים אותו לבית האסורים. אף אחד לא מסתכל עליו. שר המשקים, שר האופים, שר המשקים שוכח אותו. כל הזמן, יוסף, בעצם כל הזמן פוגעים ביוסף. כל זה בלי הפסקה, פגיעה ביוסף. בפשטות, מה צריך להיות יוסף? המסכן הכי גדול בעולם. היה, רוב בני האדם, רוב בני האדם היו בונים את כל בניין האישיות שלהם, החיים שלהם. היו בונים את הבניין שלהם, שהיסוד זה מסכנות. מה יוסף בונה? יוסף בונה על ריקודים. כמו שהזכרנו, בבית האסורים הוא רוקד. מה הוא רוקד? הכל מהשם והכל לטובה. כל הזמן הוא רוקד את הריקודים האלה, הכל מהשם והכל מטובה. לכן זוכה יוסף להיות מרכבה לאצילות, מרכבה למידת היסוד של האצילות, להיות משיבת הרועים. מדוע? כי את כל החיים שלו, את כל הבניין שלו, הוא בנה על הבניין, הכל מהשם והכל לטובה. כמו שבאו אליו האחים, לא ידעו מה, איך הוא יקבל אותם אחרי פטירת יעקב, מה הוא אמר להם? אתם חשבתם עליי לרע, אתם התבלבלתם, אתם הייתם בולבלים, והאלוקים חשבה לטובה. השם סובב את כל המציאות, הכל הכל לטובה. אתם רואים שיוסף, הוא הגיע לכל זה לא בגלל טעויות שהוא עשה. אומר רבי צדוק, הוא טעה, יוסף גם טעה. למה? כי כל אדם טועה. זה המציאות בעולם הזה. מה הייתה הטעות של יוסף? הביא דיבתם רעה. זה לא סתם שקרה לו את כל מה שקרה לו. הוא אמר לשון הרע על האחים שלו. הוא אמר, הביא דיבתם רעה, הוא ננש על זה. יוסף ידע שצריך לתקן את הנקודה הזאת. הוא גם מזה לא נכנס לעצבות. לא רק לא נכנס לעצמו מה שקרה לו, עושים לו, הוא לא נכנס לעצבות גם מהטעויות שעשה. תראה איזה טעויות עשית. אתה אשם בזה שאתה עבד במצרים. זרקו אותך לבית אסורים. מה אתה בא בטענות? אתה אשם בזה. אומר, אני אשם? בסדר, הכל לטובה. גם זה לטובה. אני אתקן את זה מכאן ואילך. ועל ידי זה נבנה הבניין, אחד הבניינים הכי גדולים בעולם. זה הצדיק שיכול לתקן את כל העולם. כי יוסף מתקן את כל, את כל הנשמות. ובחינת הצדיקים שעוסקים בכל תיקון נשמות ישראל. כתוב בפסוק, והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה. אז מה ההבדל בין אש ללהבה? איזה הבדל? להבה מתפשטת למרחוק. זאת אומרת שהמושג להבה, זה המושג של הצדיק, יוסף הצדיק, הוא להבה, הוא לוקח את כוח האש ומתפשט, הוא גורם להתפשטות כוח האש למרחוק. זה משל, הפסוק הזה זה משל. מה זה הנמשל? זה הצדיק שלוקח את האש של הקדושה, את האש של אהבת השם, ומבעיר אותה בתוך לבבות ישראל, עם ישראל הרחוקים מאוד מהקדושה. זה הכוונה שהצדיק הוא להבה. שהוא לוקח את כוח האש וגורם להתפשטות כוח האש למרחוק. אנחנו הרחוקים, אל הלב שלנו, הוא מביא לנו את האש הזאת. אז זה יוסף הצדיק התחיל בדרך הזאת, רבנו, זה הבחינה של האש שלי תוקדת ביאת המשיח. זה מאיר את האש, של האמונה, של הקדושה, בתוך כל עם ישראל. אולי רק כמה מילים נגיד, זה כל מי שיכול לעזור, כל העניין של ההפצה, זה כל העניין של להאיר את ההפצה וכן הלאה, זה נקרא כוח הלהבה, זה כוח האש. שאנחנו זוכים, אנחנו, ברוך השם, אנשים קטנים. אנחנו רוצים להשתתף עם יוסף הצדיק, עם רבנו, עם הצדיקים האמיתיים שגורמים להתפשטות כוח האש. זה הלהבה. אנחנו רוצים להיות חלק מהלהבה. להיות חלק מהלהבה היום זה לזכות להמשיך הלאה. אם זה בדיסקים, אם זה בספרים, אם זה בשיחות. זה רק חשוב מאוד. כל יהודי היום לגלות לכל יהודי יש את השם בעולם והשם איתנו והשם אוהב אותנו והוא רוצה, הקדוש ברוך הוא יש לו לימוד זכות עצום עלינו, יש היום לימוד זכות עצום מאוד על הדור שלנו, מובא מאוד הרבה בספרים הקדושים. אנחנו צריכים להאיר את הדרך הזאת. לכן מי שיכול לעזור בכל העניין של ההפצה, תבוא עליו הברכה. זה ממש העניין של הכוח של הגאולה. עכשיו יש, סיפרו לי כמה חכמים בדבר, סיפרו לי שיש המון כוחות בעולם שכבר מתכננים הרבה דברים, יש להם הרבה תוכניות לתקן את העולם. למה? כי המשיח לפני התגלות, אז משיח דקליפה גם כן לפני ההתגלות. מה זה משיח דקליפה? המשיח, העניין של המשיח זה לתקן את העולם.
לכן יש עכשיו הרב דקליפה, גם כן, יש כאלה כל מיני שכבר יש להם סברות, הם מתקנים את העולם, יש איזה אפיפיור, איזה אחד חצי נורמלי, חצי לא נורמלי, הוא סובר שהוא יכול לתקן את, לתקן את העולם, הם הולכים להשמיד וזה, צריך לדעת המון כוחות, הכוחות של רשע מתעוררים בעולם, המון המון כוחות של רשע מתעוררים בעולם, אבל בד בבד, בד בבד, זה לעומת זה עשה אלוקים, מידה טובה מרובה, אין שום ספק, שעכשיו האור של הקדושה מתעורר מאוד מאוד בעולם. מתעורר מאוד האור של הקדושה בעולם. ואנחנו צריכים, אם זה בתפילה, בהתבודדות, ולהעיר לאחרים, להעיר לכל יהודי. להגיד, לגלות לכל יהודי, יש את השם בעולם, בזה אנחנו נלחמים בכל כוחות הרשע.